מגיעים, אוכלים ארוחת בוקר, גולשים קצת באתרי חדשות, רשתות חברתיות, קצת יוטיוב, אתה יודע, מעבירים להם סרטים מצחיקים, אתה יודע איך זה. ואז הם יוצאים להפסקת צהריים, אחר כך שירותים, חוזרים לשולחן שלהם, עונים קצת למיילים שהם שולחים אחד לשני, ונגמר היום. כולנו הופכים את העולם למקום טוב יותר לחיות בו, ואת כלכלת המדינה למשגשגת יותר. לא מבינה מה אני מגלה שם. יו. חברים, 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 הפתרון הוא אחד, שביתת רעב.